לפני הפרסומות דיברנו על מחלות חורף, ואחרי שהבנו מה יכול ליפול עלינו, וזה לא נשמע לי כזה כיף, אנחנו ננסה למנוע את זה. לרפואה האלטרנטיבית יש בהחלט מה להציע. בוקר טוב לגיא אהרונסון, מטפל בכיר ברפואה סינית וגם סינית. בוקר טוב. מה? מצוין, מה שלומך? מעולה. אז תגיד, כל המחלות האלה, אני באמת יכולה להימנע מהן? את יכולה לנסות. אוקיי. איך? קודם כל עם אורח חיים בריא, כמו שרופא שלידי סיפר. זה אומר תזונה נכונה, פעילות גופנית, דברים כאלה שיכולים לתרום לנו לחיזוק המערכת החיסונית. בנוסף, אנחנו יכולים לצרוך גם ויטמינים שהם נוגדי חמצון, כמו ויטמין C, ויטמין E, שהם סינרגיים, הם עובדים ביחד. C ו-E ביחד? נכון, הם עובדים על המערכת החיסונית שלנו. אנחנו יכולים לקחת חיידקים פרוביוטיים. רגע, הוויטמינים, אתה ממליץ ככה בכמוסות או לאכול עגבניה? אני ממליץ לאכול פירות וירקות אורגניים כמה שיותר, אבל מי שזה לא בחיים שלו, שיקח את זה בכמוסות. אוקיי. אני מדבר על פרוביוטיקה, חיידקים פרוביוטיים. אם אנחנו נפשט את הדברים, בעצם אלה חיידקים טובים, שככל שמשק החיידקים הטובים שלנו בגוף הוא מאוזן וחזק, ככה החיידקים הרעים פחות יכולים לבוא לידי ביטוי, והמערכת החיסונית שלנו היא מחוזקת. מלחמת החיידקים, פשוט הטוב מנצח. נכון, למשל, פרוביוטיקה גם מאוד מומלצת, אם כבר חלינו והרופא רשם לנו אנטיביוטיקה, ואנטיביוטיקה כידוע הורגת חיידקים, ואז אנחנו ניקח יחד עם האנטיביוטיקה חיידקים טובים, וזה יעזור לנו לצאת מהתופעות לוואי שהאנטיביוטיקה יכולה לייצר לנו, לדוגמה, בעיות במערכת העיכול ודברים כאלה. פרוביוטיקה איך? ביוגורטים האלה, הקטנים? אני באופן אישי נגד מוצרי חלב. למה? למה? כי אין יצור אחד בטבע ששותה חלב אחרי גיל הינקות שלו, בטח לא חלב שלו של אמא שלו, אבל זה עניין שלי, אישי, זה מה שאני ממליץ למטופלים שלי והם לא חייבים לעשות את זה. אני לוקח את זה בכמוסות, אבל גם במוצרי חלב אפשר למצוא את החיידקים האלה. מה עוד? מתחיל החורף, מה אתה עושה ספציפית בחורף? תראי, אחד הדברים שאני לקחתי, שהוא דבר מדהים, זה בעצם מהיוגה. היוגים לפני אלפי שנים, עשו דבר שנקרא שטיפת סינוסים. ואנחנו אימצנו את זה היום ברפואה המשלימה, וזה דבר מדהים. לוקחים כוס מים, רבע כפית מלח על כוס מים, ובעזרת טפטפת או מזרק, כמובן בלי המחט, רק מזרק מהפלסטיק, אנחנו מכניסים מים לחלל האף. ככה? בהזרקה? מתאים את הראש לאחור, מכניסים את המים אל האף, ומוציאים את זה, יורקים את זה החוצה דרך הפה. מה הרעיון? בעצם האף זה ההתחלה של מערכת החיסון שלנו, זה הביטוי החיצוני של איבר פנימי, הריאות שלנו. אוקיי? עכשיו, כמו שאנחנו מצחצחים את השיניים כל בוקר ושומרים על ההיגיינה של חלל הפה, כדאי שנשמור על ההיגיינה של חלל האף, של הסינוסים שלנו, זה יעזור לנו לשמור על מערכת החיסון. זה פשוט מנקה את המערכת. לגמרי, וזה מצוין, גם אם כבר הצטננו ואנחנו מנוזלים ונוטפים, זה מייבש את הנזלת וזה פשוט מוציא אותנו מהמחלה. זה נשמע קשה, אבל לעשות את זה... לוקח כמה דקות להתרגל לזה. היום למשל, אני יכול להגיד לך שאני עושה את זה באמת כמו לצחצח שיניים, וזה לא בעיה. כמה פעמים אתה עושה את זה כל יום? אני עושה את זה, נגיד שאני לא חולה, אני עושה את זה אחת לשבוע, פעמיים לשבוע. גם בקיץ? זה פרוצדורה של 5 דקות, כן, וזה גומרים עם זה, וזה כיף. אוקיי, מה עוד? כבר חלינו. אוקיי, אז אנחנו... כבר עברנו למחלה? טוב, חולים. חולים. חולים, יאללה, חולים. אוקיי. אפשר להשתמש, למשל, הסינים משתמשים בחומרי, בתוספי מזון ובצמחים. תראה לי? ג'ינג'ר. ג'ינג'ר. נכון, שורש ג'ינג'ר. זנגוויל, כן. נכון, שבעצם יש לו אפקט שהוא מחמם ומייזע את הגוף. ובעצם שכבר התקררנו, כל הרעיון שלי כמטפל או שלנו ברפואה המשלימה הוא לגרום ליזוע, להזעה. זה בעצם פותח את הנקבוביות. והפתוגן החיצוני, מה שאנחנו קוראים ברפואה הסינית. גורם המחלה. גורם המחלה, המחולל של המחלה. הסינים קראו לזה הרוח. הם לא ידעו להגיד חיידקים או וירוסים, הם אמרו, הרוח תוקפת אותנו, נכנסת דרך הצוואר, ואז תפוס לנו הצוואר וכואב וקשה, ואז אנחנו צריכים לקחת איזה חומר שיחמם אותנו. והג'ינג'ר עושה את זה? הג'ינג'ר עושה את זה בצורה טובה. אני יכול לגרד אותו בפומפייה, ולשתות אותו בתה או עם מים חמים, וזה גורם לתהליך של חימום ושל הזעה, ואז אני קצת שוכב מתחת לפוך ומזיע את המחלה החוצה. זה נשמע לי הגיוני כמו ברפואה קונבנציונלית, לא פשוט להזיע כדי להוריד את החום. אין סתירה בין הרפואה המשלימה לרפואה הקונבנציונלית. אני שמחה שכך. תגיד לי, כוסות רוח, מה? כן. עוד דבר שרציתי להגיד, פתרון נורא פשוט דרך אגב. מה? חורף, קר, יש רוח, שימו צעיף. למה? למה? לשמור על הצוואר, כדי שהרוח לא תחדור דרך הצוואר. זה נשמע פתרון נורא פשוט ונורא טריוויאלי, אבל זה מאוד מאוד יעיל. צדקה סבתא. לגמרי. אני חייבת לדבר על... הסבתא הייתה סינית בכלל. הסבתא שלי ברור שהיא הייתה סינית. עוד פתרון למשל זה גם מרק מיסו עם... אני רוצה כוסות רוח. אני אעשה לך. אז נראה, רק אני אגיד משהו קטן על מרק מיסו, כי זה פתרון נורא יעיל וזול, ואפשר לעשות אותו בבית. זה פורמולה עתיקה, זה בעצם הווריאציה היפנית על המרק עוף הפולני.
שותים מרק מיסו, שנורא פשוט להכין אותו, קונים את זה מוכן ומערבבים. משחת מיסו ומים. בדיוק. אפשר להוסיף קצת בצל ירוק לטעם? בצל ירוק זה מצוין, זה גם כן עוזר ליזוע, מאוד אפקטיבי אם אנחנו כבר מצוננים. אוקיי. בסדר, אז כוסות מרק רוח. מיסו. נכון. ואם אין לי כוח למרק מיסו, גם מרק עוף זה בסדר, נכון? בטח. כי זה מחזיר גם נוזלים וגם שאלה. מלחים לגוף. וזה גם אוקיי. טעים. כוסות רוח, למה זה כוסות טוב? רוח הסינים בעצם אמרו, אוקיי, אם הרוח תקפה אותנו, בואו נוציא את הרוח החוצה, איך נעשה את זה? על ידי כוסות רוח, שישאבו את הרוח החוצה. אז זה למשל כוס מסורתית, סינית, כן. מזכוכית, ששמים אותה על הגב, אוקיי. אוקיי? ובעזרת אש, שלא הבאתי לכאן כדי לא לשרוף לכם את האולפן היפה הזה, אנחנו יוצרים ואקום ושמים אותה. מה שהיא עושה, היא מושכת לפני האור צ'י ודם. צ'י זה אנרגיית החיים שזורמת לנו במרידיאנים, ודם שמגיע לפני השטח, ושוב, זה עושה את הדבר הנורא פשוט, עוזר לנו לפתוח את הנקבוביות, ליזע את המטופל ולהבריא אותו. זה כואב? זה לא כואב, זה כמו היקי כזה גדול. אי אפשר בעצם לעשות את זה בלי האש, נכון? כלומר, אתה לא יכול... אז זהו, זאת כוס מסורתית שעושים אותה עם אש, והיום יש גם כוסות מערביות יותר מודרניות, זה למשל כוס קוריאנית, כן. שעובדת עם ואקום, עם אקדח מיוחד, ששואבים ממנו את האוויר. את רוצה שאני אדגים עלייך? בוודאי. מאוד מסקרן. אפשר על בואי, היד? תקחי את השרוול למעלה, יש לך יד נורא דקה, אני מקווה שזה יצליח. אוקיי. תגיד, לא, זה לא כואב. אתה מבטיח? כן, בטח. תגיד, זה לא עושה איקי הדברים האלה? זה עושה איקי, נכון? כן, זה לא תפס, כי יש לך נורא דקה. הנה, יש לי קצת כן, איקי יש קצת פה. איקי. אבל זה תופס את זה יפה. על הגב זה תופס מאוד יפה. אוקיי, כלומר בעצם, ואי אפשר לעשות כוסות רוח בלי הסימנים האלה? זה לא כל כך אסתטי. אם עושים את זה על הגב, א', לא רואים את זה, וב', זה האפקט של זה הוא בעצם בזה שזה משך את הדם לפני האור. אוקיי, טוב. ויש גם מוקסה. מה יש זה מוקסה. מוקסה זה צמח מדהים שהסינים השתמשו בו. יש לו כל מיני צורות למוקסה. הבאתי שתי צורות. אחת זה סיגר, שזו הצורה הסינית. מדליקים את זה ומחממים נקודות מסוימות או אזורים, למשל את אזור העורף. אתה מחמם פה ומחבק... אני מדליק את זה, אני לא נוגע ישירות על האור של אוקיי. המטופל, אני מחזיק את זה במרחק מסוים, מרחק ביטחון, וזה יוצר חום שמקרין לתוך הנקודות ולתוך האזורים. זו צורה אחת של מוקסה. צורה שנייה למשל, היא נקראת קיוטושין, זו צורה יפנית, אני לוקח את הדבר הזה, שבעצם אותו צמח זה לענה סינית, אוקיי. ושם אותו על גבי המחט ומדליק את זה. ואז החום עובר דרך המחט לתוך הנקודה, ומשפעל איזה נקודה ספציפית שדקרתי, זה מה שעושה הדבר. זה מה שעושה את זה, נכון. יפה. כלומר, בעצם כל השיטות האלה, המכנה המשותף שלהם זה בעצם לחמם את הגוף ולאפשר לו להזיע. בדיוק. אוקיי, החכמנו. יש היגיון. בטח. תודה רבה לך. על עוד דבר. תודה.